ניצב בדימוס יעקב בורובסקי, שלום לך אדוני. בוקר טוב, שלום לכם. אתה יודע, זו פרשה מאוד מבלבלת, סבוכה, שיש לה כל מיני מקטעים שונים והסתעפויות. תסביר לנו בעצם למה הגשת את התלונה הזאת מלכתחילה. אני עולה לשידור בגלי צהל, מבקשים ממני לתת פרשנות לתחקיר, ואני שומע בתחקיר דברים שנשמעים לי הזויים ובלתי סבירים. אומרים בתחקיר שפרקליט המדינה, מפכ"ל המשטרה, החליטו להעביר חקירה פלילית בחשד, בעיניי, לקבלת שוחד פיני, מהליך פלילי להליך משמעתי, כאשר בעת ההיא שבעה ניצבים הולכים הביתה, כל אחד בפרשת פניו הוא. כן, אבל ניצב בורובסקי, דבר שאני מבין את הנקודה, אבל השאלה היא... אתה לא מבין כי לא שמעת אותה. לא, אני אומר, הוא לא נחקר וניצבים אחרים נחקרו. אחרי שתשמע, אני בטוח שתבין. אוקיי. תן לי רק להשלים את השאלה. לא הייתה התשובה. כן. אז בנקודה הזאת, כאשר לא מבוצעת חקירה והיא עוברת מההליך הפלילי להליך המשמעתי, מישהו בכוונת מכוון משבש את ההליך הפלילי ומוריד אותו להליך המשפטי, ודרך זה מתייח חקירה פלילית. אוקיי. עכשיו אני יכול לשאול... אוקיי, עכשיו אני רוצה להבין משהו. הרי דנינו כבר לא במשטרה מספר שנים, הוא כבר לא המפכ"ל, הוא בכלל... מה אתה מצפה שתקרה עכשיו? הרי גם אם יחקרו את זה שוב, הוא כבר לא שם. מכובדי, אתה טועה. מדובר פה, קודם כל אפשר לחקור עבירות פליליות שנים רבות. אבל לא זאת הנקודה. הנקודה היא שצמרת מערכת אכיפת החוק, פרקליט המדינה, מפכ"ל המשטרה, מתאים משפט על פי החשד, וכרגע זה מקבל גם ביסוס בממצאים של כבוד השופט דוד רוזן, שאני משבח מאוד את עבודתו. ואני חושב שבסופו של דבר, שאלה של מה אני מצפה, צריכה להיות חשד לכל מי ששלטון החוק יקר לו. כאזרחי המדינה, כאזרחי המדינה. ואנחנו מכירים את השמות האלה גם מפרשיות מגוונות אחרות, גם באגף המודיעין בזמנו, כל הצרות הסבוכות שיש. לא, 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 אל תכניסו אותי למקומות האלה, אני לא מכיר. אני לא מכניסה אותך, אני מנסה להבין בתור אזרחית אפילו, לא בתור מישהי שמראיינת אותך עכשיו. בתור אזרחית, למה הסיפור הזה צריך להפריע לנו במיוחד? מה אתה אומר, שהייתה שחיתות בצמרת הכי גבוהה של המשטרה? לא רק של המשטרה, של רשויות האכיפה, של פרקליטות ומשטרה. חברים, אתם מדברים על דבר נוראי. זאת עבירה קיצונית, גם של שיבוש משפט, גם של הטיית משפט, גם של הדחה בחומר, ובעיקר כשמחפים על שוחד מיני ונטשטשים את כל העובדות. אם לכם זה דבר קל, אז אני מרגיש שאנחנו במקומות אחרים. אנחנו רוצים להיות מדינת חוק, מדינה שהצמרות שלה מקפידות על החוק, שומרות על החוק. אני חושב שכל אדם ששלטון החוק יקר לו, מזדעזע, לא בגלל החשדות, אלא בגלל הממצאים של דוד רוזן. זה דבר חמור ביותר. תסתכלו על זה מנקודת המבט, תחשבו על זה ש... זאת אלה עבירות מאוד מאוד חמורות, זה לא עניינים של מה בכך. אוקיי. זה לא משהו זניח. כמובן, חלילה אנחנו לא מטילים לך עכשיו ספק. זה לא זוטי דברים. אם יש בזה גם אלמנט של חבירה מוקדמת בצוותא חדא, המחוקק מדבר על קשירת קשר בשפה עשירה מאוד. אבל קודם צריך לחקור את זה. ויש להניח שעכשיו זה אכן יצא לפועל החקירה הזאת, הבדיקה לפחות. תודה רבה לך, ניצב בדימוס יעקב בורובסקי. רק ניקוי האוויר והאווירה עומדים לנגד עינינו. שלטון החוק יקר מאוד. ללא ספק. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לכם. תודה.